נעשה עכשיו איזושהי הרצה קלה. אז אוקיי, how well do you know me? מה הצבע האהוב עליי, או על שחר יותר נכון, בוא נגיד black. Which animal would I be? בוא נגיד dog. favorite hangouts, at home in the movies, ויש לי פה בחירה אחת לבחור, נגיד French fries, ולפי התשובה אני מבין שאני לא כל כך מכיר את שחר. אז בואו נתחיל ליישם את זה. מה שאני אעשה זה אני אעבוד עם הלומדה, כי האפליקציה הזאת היא טיפה יותר מורכבת, וחשוב לי שאתם תעבדו לפי הלומדה. בגלל זה אני החלטתי לעבוד גם לפי הלומדה. אני קצת יותר יעבור על זה בזריזות, כי את רוב הפקדים כבר אני מכיר כמו שצריך. חשוב לעבור על זה ולקרוא הכל. אז נתחיל. היישום מכיר את חברך, לוקח אותנו צעד נוסף קדימה ברמת האינטראקטיביות של התוכנית שלנו, לעומת היישומים הקודמים של הסקת המסקנות הייתה פשוטה יחסית. הפעם התוכנית תצטרך לקחת מספר גורמים בחשבון ולהגיב בהתאם. על פי שקלול של כולם יחד. מטרת התוכנית היא לממש שאלון הבודק עד כמה חברכם מכיר אתכם. כאן גם נעסוק בהגבלה בין העולם האמיתי לעולם הווירטואלי ונראה כיצד לממש את הסקת המסקנות הרצויה בצורה ממוחשבת. מבחינות רבות זוהי הרמה הראשונית של פיתוח תבונה מלאכותית. באמת הראשונית. כמנהיגים טכנולוגיים עבודתכם תיקח אתכם פעמים רבות אל העולם הווירטואלי, אל המידע והנתונים, בין אם תתמכו בתחומי התוכנה, רובוטיקה, רפואה, ביוטכנולוגיה, פסיכולוגיה או אחרים, יהיה לכם כמובילים ומנהלים להכיר ולנצל את הפוטנציאל שגלום במדעי המחשב והתוכנה. רמת האפליקציות שניישם במהלך המפגשים של מעבדות התוכנה תאפשרנו לכם התנסות, היכרות ותרגול של הכלים שעומדים לרשות מתכנתי .NET. אוקיי, ואני אתחיל כבר. אוקיי, אז מהו בעצם הפקד טקסטבוקס? לפני שאני בכלל מסתכל על התשובות האפשריות שלי, אני מנסה להבין מה זה הפקד טקסטבוקס. אני יודע שזה פקד שאני יכול להכניס לו טקסט, ואחר כך אני יכול לעשות לו כל מיני מניפולציות, כמו שעשינו ב-Basic Greeting Card וב-Extended Greeting Card. אז זה בעצם מקבל קלט, זה מה שאני יודע. זה לא ממשק משתמש, זה לא לחצן, הוא לא מציג קבצי תמונה, והוא מאפשר קבלת קלט טקסטואלי. קצת איטי היום. אוקיי, אז מהו הקומבו? קומבו בוקס, אני יודע שהוא נותן לי אפשרות של בחירה מרובה מתוך רשימה. אז מציג רשימה נבחרת של הערכים הקבועים מראש. אני לא צריך לקרוא הלאה, זה בדיוק מה שהפקד הזה עושה, זה בדיוק התפקיד שלו. כאן יש לכם חזרה לוודא שאתם באמת זוכרים את כל הפקדים שעבדנו איתם עד עכשיו. וזה הפקד החדש, צ'קבוקס. פקד צבעת הסימון מאפשר למשתמש לבחור בין שני מצבים, מאופשר או לא מאופשר. ונפתח פרויקט כרגיל. כאן יש לכם, אתם עובדים עם Visual Studio 2008, אני עובד עם Visual C Sharp Express 2010, אז זה קצת שונה. ואיך אמרנו שנקרא לזה? My Friend App. רק שנייה. הלאה. פתחנו פרויקט, שמרנו אותו איפה שצריך. ומה קורה פה?
הלאה. שנו את הטופס בחלון Design View, ואז שם אנחנו נראה את ה-Properties שלנו ברגע שנלחץ על החלון, על ה-Windows Form, ואנחנו נשנה את ה-Size ל-500x500, את הטקסט ל-Do You Know Me, ואת הרקע שלנו לרקע בהיר כלשהו. נסמן את הפקד, נתחיל ב-Size 500x500. זה אני אחליף לו שם למרות שלא ציינו לי את זה. תן לו שם. הטקסט שאני רוצה שהוא יציג זה Do You Know Me. אוקיי, אחרי שעשינו נשנה את הרקע שלנו, נחפש את המאפיין background color, ומה נעשה? צבע הזה. וכמו תמיד נתחיל לעצב את הטופס. יש לנו פה כמה לייבלים, תמונה, כפתור, כמה קומבו בוקסים וכמה צ'ק בוקסים. אז בואו נתחיל עם התמונה. אוקיי, אמרנו שיש לנו פה עוד אחד. לקח אותי שוב פעם בטעות לחצתי לחיצה כפולה וזה חולל לי אירוע, לא צריך את זה אז אני מחוק את זה ואחזור ל-Design View, נמשיך בעיצוב. אוקיי, משהו כזה. אמרנו שיש לנו כפתור באמצע היה פה, עוד לייבל אחד למעלה של הכותרת, כמה קומבו בוקסים, כמה היו לנו? שלושה כאלה ועוד 5 צ'ק בוקסים. נראה כאילו אנחנו פחות או יותר שם, אז נעבור הלאה.
עכשיו נייבא תמונה. אנחנו כבר אמורים לזכור איך אנחנו עושים את זה משני היישומים האחרונים שלנו. לוחץ על הפיקצ'ר בוקס, עושה choose image, import. בוא נבחר תמונה שהכנתי מראש, stretch image, וניתן לו שם my pick box. שמנו בטופס הדפקת התווית שתפקידו לשמש ככותרת הממשק. קשו למאפיין name ותנו לו שם משמעותי, headline label, headline זה כותרת באנגלית, אז headline label, תווית של הכותרת. ואני מאמין שהשם נצטרך להחליף ל-How well do you know me. הנה. אפשר לשחק עם זה, לעצב את זה, להגדיל את זה. אני אעשה משהו יחסית בסיסי כרגע. לא רוצה לבזבז יותר מדי זמן על זה. נגיד ככה. נעשה אותו גם איטליק. אולי נדגיש אותו אפילו. אפשר אפילו להגדיל את הפונט. אוקיי. Next. עכשיו נלך ללייבל הזה שאנחנו רואים פה. שמנו בטופס את הפקד הזה ונקרא לו Outcome Label, כי הוא ייתן לי את התוצאה הסופית. הוא יציג לי את התוצאה הסופית. בגלל זה אנחנו נקרא לו Outcome Label, ואנחנו רוצים להסתיר אותו, בגלל שאנחנו רוצים שהוא יופיע רק אחרי שהמשתמש לחץ על הכפתור. אז נקרא לזה Outcome Label. ואני אחליף את ה-Visible שלו ל-False. רק יגדיל אותו. אז אני הולך לפונט ויגדיל את הסייז שלו ל-15 או 16 אפילו, ונשים את זה נשים את זה כאן. עבור כל תווית, אלה תוויות השאלות של הלייבלים. תנו שם משמעותי, question label 1, 2, 3 ו-4. ואנחנו נכניס שאלות, כל אחד שיכניס איזה שאלות שהוא רוצה, ולעצב כרצונכם מבחינת פונט והצבע של הטקסט.
ונשנה את הטקסט. What are my favorite hangouts? ונעבור הלאה. ועכשיו אנחנו נעבוד על הקומבו בוקסים שלנו וניתן להם שמות משמעותיים, קומבו בוקס 1, 2 ו-3. ואני אעשה לזה copy paste כי אלה הרבה יותר קל אחרי זה, יהיה הרבה יותר יעיל ומהיר. רק חשוב לשנות את זה ל2 פה ול3 פה. אוקיי, נתנו להם שמות. קשו למאפיין items וללחוץ על זה כדי להוסיף את הערכים לכל אחד מהקומבו בוקסים. אז בואו נעשה את זה. קומבו בוקס 1, יכניס 3 ערכים, אתם יכולים לשים כמה שאתם רוצים. ואותו דבר כאן, נגיד dog, cat ו-horse. ונרשום פה ניתן פה גם כמה אופציות ובואו נראה איפה אנחנו. הוספנו את זה, הלאה. עכשיו אנחנו נעבוד על הצ'קבוקסים. ניתן להם גם שמות, צ'קבוקס 1, 2, 3, 4 ו-5. ואנחנו נצטרך לתת לזה גם שמות. אז בואו נגיד פיצה
כן, גלידה זה לא אוכל, אבל זה עדיין ברשימה שלי. ונעבור לכפתור, תנו שם משמעותי לפקד, נקרא לזה Compute Button, וטקסט שיציג Let's Find Out. אוקיי, לדעתי אנחנו כבר לקראת סוף העיצוב. אוקיי, סיימתם את עיצוב ממשק המשתמש, בחלק זה נקודד את שורות הקוד של היישום. עלינו לקודד שני סוגי אירועים. הראשון, אירוע הבחירה בתיבות הסימון. כאשר השחקן בוחר תיבה מסוימת כתשובה שלו לשאלה הרביעית, עלינו לבטל אם היו בחירות בתיבות סימון אחרות. מה הכוונה? בואו ננסה להראות לכם מה הכוונה. הנה, יש את האפליקציה הזאת. עכשיו, אני לא יכול לבחור פה שתי אפשרויות, אז אנחנו צריכים, לפי מה שכתוב, אנחנו צריכים עלינו לבטל בחירות בתיבות סימון אחרות. ניתן לבחור רק תשובה אחת נכונה. אז זה אומר שאם אני לוחץ פה, אני צריך לבטל את זה. זאת הכוונה. בסדר? כי יש לי רק אפשרות בחירה אחת. אז כל פעם שנלחץ פה באירוע, אנחנו נשאל אם כל אחד מאלה מסומן או לא. במידה והוא מסומן, אנחנו נבטל אותו. ככה אנחנו נוודא שיש רק אופציה אחת מסומנת בכל זמן נתון. אז זה האירוע הראשון, ואירוע לחיצה על כפתור חישוב. טוב, אז קשו אל תצוגת Design View של ממשק המשתמש, ונעשה לחיצה כפולה על Answer Checkbox. Answer Checkbox זה היה זה. והאלגוריתם לסימון תיבת הבחירה או הסרת הבחירה, אנחנו בודקים דבר ראשון את המאפיין Checked, אם הוא מכיל את הערך true. בכל פקד מטיפוס checkbox מאפיין זה מכיל true אם התיבה מסומנת או false אם היא לא מסומנת. הציבו את הערך false במאפיין checked של תיבת הסימון 2, 3, 4 ו-5, זה במידה ו-1 מסומן. אם אנחנו מסמנים את 1, אנחנו מחליפים את כל שאר הפקדים ל-false. ככה אנחנו מבטלים את כל השאר. ועל מנת ליישם אלגוריתם זה, אנחנו צריכים להכיר את המילה השמורה this. אתם כבר אמורים להכיר את המילה הזאת מה-extended greeting card שלנו. הפקודה this הינה הפניה אל האובייקט המכיל אותה. כלומר, במקרה שלנו, שורת הפקודות this.answer checkbox 1 מפנה אל הפקד answer checkbox 1 שמוכל בתוך הטופס. יישמו משפט בחירה if אשר בודקת אם המאפיין checked של הפקד הזה answer checkbox 1 ששייך לטופס מכיל את הערך true. אם הוא יהיה מוכל ב-true, אז את השאר אנחנו נעשה ב-false. תוך משפט הבחירה עלינו לבטל את הבחירה אם קיימת בכל אחד מתיבות הסימון. הציבו ערך false למאפיין checked של הפקד answer checkbox 2. כלומר, אם ה-answer checkbox שמוכל בטופס הזה
אם המאפיין checked שלו הוא true, זאת אומרת שלחצנו עליו כדי לסמן אותו, אז אנחנו נעשה ל-answer checkbox 2.checked, נציב לו את הערך false. כעת עליך להשלים את הצבת הערך false אל שאר פקדי answer checkbox האחרים. כיצד נעשה את זה? אנחנו צריכים להציב את הערך false לשאר הפקדים. אז במה נבחר? בזה או בזה? false, false. עליך להשלים את יישום שאר האירוע הלחיצה על תיבות הסימון בקורות עצמך. כמה אירועים יהיו בסך הכל, כולל האירוע שממשנו כעת. עשינו את זה על תיבה 1. אנחנו נצטרך לבדוק גם את תיבה 2, גם את תיבה 3, גם את תיבה 4 וגם את תיבה 5. זה אומר שיהיה לנו סך הכל 5 אירועים. מצוין. כעת נממש את האירועים האלה. אוקיי. אז כאן, אם answer checkbox 1 answer checkbox 1 נקודה checked, הערך שלו שווה ל-true, זאת אומרת סימנתי אותו, אז אני אבטל את כל השאר. answer checkbox 2 נקודה checked, סליחה, שווה false, נעשה את זה גם לתיבות 3, 4 ו-5. ונעשה אותו דבר לשאר הפקדים שלנו. אז אני פשוט אעתיק את כל זה. זה יהיה ל-2, זה יהיה ל-3, זה יהיה ל-4 וזה יהיה ל-5. אז 1 עשינו. נלך עכשיו על 2. 2, ואת זה נחליף ב-1, את זה נשים בתור 3, ואת זה נחליף ל-1, את זה נחליף ל-4, ואת זה ל-1, את זה נחליף ל-5, ואת זה נחליף ל-1. זה אמור בעצם לחסות לנו את המקרה הזה עבור כל אחד מהפקדים בנפרד. אם הפקד הזה הוא מסומן, אז תוודא לבטל לי את כל השאר. אם הפקד 2 מסומן, תבטל את כל השאר. כנ"ל לגבי 3, כנ"ל לגבי 4 וכנ"ל לגבי 5. אז סיימנו את החלק הזה. נעבור הלאה. אוקיי, אירוע לחיצה. באירוע הזה נסכם את כמות התשובות הנכונות של השחקן. לפי תוצאת הסיכום, נציג הודעה מתאימה למידת ההיכרות של השחקן עמכם. קשו לתצוגת ה-Design View וחוללו אירוע בגדול על ידי לחיצה כפולה על הכפתור. בואו נגדיל את זה סתם שיהיה קצת יותר מעניין. ונתקן את השקיעת כתיב פה. ונחולל את האירוע. הנה. טוב, אז האלגוריתם ליישום האירוע לחיצה, הגדירו משתנה מטיפוס int. int זה בגדול מספר שלם, חיובי או שלילי. ניתן לו את השם sum, ונתחיל אותו עם הערך 0. בדקו אם השחקן ענה נכון על שאלה ראשונה. אם הוא ענה נכון, אז תקדמו את הסם שלו ב-1. תבדקו את אותו דבר על שאלה שנייה, את אותו דבר על שאלה שלישית, את אותו דבר על שאלה רביעית, ולבסוף נבדוק אם הוא ענה לפחות על 3 שאלות כמו שצריך, ונציב הודעה מתאימה בהתאם לסם, בהתאם לתוצאה שלו. אחרת, הציבו הודעה מתאימה אל תווית התשובה, והציגו את תווית התשובה. אז אנחנו רוצים
אמרנו להתחיל במספר 0 משתנה מסוג int בשם sum. זה בדיוק מה שנעשה. אם sum שווה 0. פה יש לכם קצת הרחבה על מערכים, כבר יישמתם את זה עם הקומבו בוקס. יישמו משפט בחירה if, אשר בודק האם האיבר שנבחר על ידי השחקן מייצג את התשובה הנכונה עבור השאלה הראשונה. בדוגמה להלן, התשובה הנכונה היא התשובה השלישית מרשימת האיברים. אצלכם זה יהיה שונה, תלוי איפה שמתם את התשובה שלכם. אוקיי. אז עכשיו אנחנו נרשום if answer combo box 1 selected index שווה ל2, שזאת תהיה התשובה הנכונה. אצלנו באופן אקראי אני אעשה את זה, נרשום if answer combo box 1 נקודה selected index שווה ל0. בוא נגיד שזאת התשובה הנכונה מבחינתי, שזה בעצם האפשרות הראשונה. אז נעלה את הניקוד. ונעשה את זה גם על שאר הפקדים. במקרה הזה אני לא אעשה else if, כי אני רק רוצה לתת לו ציון במידה והוא ענה נכון. אם הוא לא ענה נכון, אין לי שום ערך להוסיף. אני לא רוצה להוסיף לסם שום דבר, בגלל זה אני לא אצטרך לבדוק אפשרויות אחרות. רק אם הוא בחר את התשובה הנכונה, אני אתן לו את הניקוד. זה בדיוק מה שעשינו עבור ה-answer combo box 1. אני אעשה בדיוק אותו דבר עבור התיבה השנייה, עבור התיבה השלישית. בוא נגיד שפה התשובה הנכונה היא האפשרות השנייה, ובוא נגיד שפה היא גם האפשרות השנייה. עכשיו בדיוק טיפלתי בשלושת הקומבו בוקסים שלי. זאת אומרת, אני נותן ציון על זה, על זה ועל זה. בואו רק באמת סם פלוס פלוס, בדיוק. ועכשיו נטפל בצ'קבוקס. וניתן, בוא נגיד שהתשובה, רגע, אז נעלה את הציון הזה. נכון? עכשיו בוא נגיד שהצ'קבוקס, בוא נגיד שהתשובה היא המבורגר, שזה נכון דרך אגב. זה answer checkbox 3. אז אני עכשיו אשאל אם המאפיין checked של הפקד הזה שווה לטרו, זאת אומרת שהוא מסומן, אז נעלה את הציון. אז נרשום עוד פעם if ונרשום answer checkbox 3 מאפיין checked, ואם הוא יהיה שווה לטרו, סליחה, נעלה את הסם ב-1. שהדבר הזה, סם פלוס פלוס, זה בעצם כתיבה מקוצרת של סם שווה לסם פלוס 1. בסדר? זה וזה בדיוק אותו דבר. אוקיי.
ניתן ציון, מצוין. ועכשיו לבסוף, אחרי שקיבלנו ציון במידה והוא ענה על זה, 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 הערך של סם בתקווה עלה קצת. ועכשיו נבדוק אם הוא עלה מעל 3. אם הוא עלה מעל 3, זאת אומרת שהמשתמש ענה על לפחות 3 תשובות בצורה נכונה, ואם כן, נציג לו משהו בהתאם. אז איך נעשה את זה? אוקיי, אנחנו נבדוק אם הסם גדול או שווה ל3, אז נשנה את ה-outcome label למשהו מתאים, ומשהו מפרגן בו נקרא לזה. אחרת אנחנו נבוא ונגיד לו שהוא ממש לא חבר טוב שלנו, מסתבר. איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו רוצים לשנות את המאפיין טקסט, נכון? אז האם זאת יכולה להיות התשובה הנכונה? outcome label.visible. visible שולט האם הפקד נראה או לא נראה, אבל הוא לא ישנה לנו שום טקסט. צד שני, outcome label.text שווה לאיזושהי מחרוזת, כבר נשמע יותר טוב. אז זאת התשובה הנכונה שלנו. לך להשלים את בלוק הפקודות else, עצב הודעות מתאימות, בואו נעשה את זה אוקיי, דבר ראשון בוא נעשה את זה, נרשום אם הערך סם גדול או שווה ל3, אז outcome label.text שווה משהו כזה לדוגמה. אחרת נרשום משהו כזה, וכמובן אנחנו צריכים לבוא ולעשות, הרי הפקד הזה, הוויזיבל שלו הוא false כרגע, אז גם אם אני משנה אותו, אני לא אראה אותו. זה אומר שאני צריך לבוא ולהפוך את המאפיין visible שלו לtrue, סליחה. בסיום הקידוד עליך להוסיף שורת פקודה להצגת תווית התשובה, זאת אומרת שעלינו לאפשר את תווית התשובה שיצרנו בשלב עיצוב הטופס. איך נעשה את זה? visible, באמצעות אפשור פקודת visible. בואו נראה אם צדקנו, תשובה נכונה, אז ממש את זה עם סיום משפט הבחירה. זה אומר שאנחנו נוכל לשים את זה פה. outcome label, פקודה, visible, שווה ל-true. ובוא נראה אם הצלחנו לבנות את האפליקציה כמו שצריך. לוחץ על F5. אוקיי. בינתיים נראה נכון. favorite color, בוא נגיד, אני זוכר שאמרנו שהבחירה הראשונה, אז זה which animal would you be, אמרנו שזה יהיה הבחירה השנייה, שזה אינדקס 1, וכנ"ל לגבי זה, ואמרנו שהמבורגר זה המאכל האהוב עליי, ו-let's find out. אוקיי, יש לנו פה את הבעיה הקטנה הזאת, אנחנו נצטרך להזיז את כל הלייבל שמאלה. שטויות, בוא נעשה את זה שנייה אחת. לכאן, סך הכל נזיז את זה פה, ואנחנו יכולים לרוץ שוב. ובזה סיימנו. אם יש שאלות, אתם יכולים בכיף לשלוח לי מיילים, SMSים.